היי, אני מוטי, אני כבר כמה חודשים טובים נמצא בתהליך עם עמית. תמיד הייתי on ועוף בתהליכי תזונה כאלה ואחרים, ואני חושב שהתהליך עם עמית הוא אחד אם לא הכי טוב שעברתי, עם תזונאית. אני חושב שמה שמיוחד בעמית, שמעבר לעובדה שהיא דיאטנית קלינית, שזה היה משהו חשוב לי מאוד בתור רופא, גם מישהי שיש לה את ההכשרה הנכונה, ומישהי שאפשר לנהל איתה שיח אינטליגנטי. מעבר לכך היא גם מוכשרת כמאמנת כושר, עם המון הכשרות נוספות, ככה שזה נותן את ה-360 סביב כל התהליך הזה של תזונה וכושר ביחד. עמית בעצם לימדה אותי איך לנהל הרבה יותר נכון את אורח החיים שלי. בעצם עזרה לי גם בדיעבד, אני יכול להגיד שהיה לי איזושהי התמכרות מסוימת לפחמימות ולסוכר, שבסוף כל ארוחה תמיד היה איזה חשק למשהו מתוק. תוך 4-5 ימים בתהליך כבר נעלם לי הצורך הזה. אני יודע היום הרבה יותר איך לאזן, וגם לא להרגיש אשם אם לפעמים יש מעידות ונפילות. אני מאוד מאוד מרוצה בתהליך עם עמית. בעצם הצלחתי גם להוריד אחוזי שומן וגם במקביל לשמר או אפילו לגדול במסת שריר, וזה משהו שהיה לי מאוד מאוד משמעותי. קיבלתי המון פידבקים גם מהסביבה, אז אני ממליץ בחום.